עיקר מגן דוד, אלנבי מימין, אלנבי משמאל, קינג ג'ורג' ישר צופונה, נטייה קלה, שיינקין, ברוב אלינו, בקצת ימינה שלנו, נחלת בנימין, וכמובן הקרמל ושוק הקרמל. שימו לב לעיקר מגן דוד, עיקר מגן דוד נראה פחות או יותר כמו מגן דוד, למען האמת יש פה איזה היגיון מסוים. הבית הזה בית גוטגולד, בית גרשון לוי האקלקטי, שפה גם עוד רחוב קטנצ'יק שאני רוצה שתראו את שמו. איפה נעלם לי? אתה ברחוב גדרה. בכל מקרה, הנה, בואו תראו את השלט היפה, הלל הזקן, ברחוב של אולי 22 מטרים, אבל זה המקום, מרחוב גדרה, בצד השני היה פעם קולנוע אלנבי, עד רחוב הכרמל, שוק הכרמל. התחלה של גם קרם התימנים, החלק העליון הצמוד לאלנבי, יותר למטה פעם היה חרטל טנק שהתחברה לקרם התימנים של היום. שאטל, שוק הכרמל החדש, במתחם התחנה, כל 10 דקות. יש פה חנות שלפני יותר מעשרות שנים, והיא יופי של חנות, מומלצת לכל עושה הבריאות. הבית המקסים הזה, הבית פולישוק של